ערב טוב, אנחנו יום רביעי, היי אדר, מתקרבות לפורים. נעשה היום הרבה ניגונים של שמחה וגם נדבר על הפרשה, על המשכן. בוא נתחיל עם ניגון שמחה של רבי שלמה מצ'שניק. של רבי שלמה מצ'שניק. לא צריך לבדוק איזה ניגון זה ספר הניגונים, אחר כך אני יכולה לבדוק. רבי שלמה מצ'שניק היה תלמיד של האדמו"ר הזקן בעל התניא, הוא כתב כמה ניגונים. יש לו ניגון כניסה ליחידות, יש ניגון יציאה מהיחידות, זה ניגון יציאה מהיחידות קוראים לו. אחרי ששמחים להיות אצל הרבי ויוצאים החוצה מרוב שמחה, פורצים בריקוד שמח, זה הניגון הזה. הוא גם אמר שביחידות צריך להיות שריעה, מליחה והדחה. שריעה זה לפני זה, כשמתכוננים, ומליחה זה בזמן היחידות עצמה, והדחה, כמו התהליך של להכשיר בשר, ההדחה בסוף זה הריקוד, אז זה הריקוד שהוא כתב. בואו נעבור לניגון שקשור עם פרשת שבוע, שכתבתי לכם גם בכותרת על השיעור. יש שיר מפורסם. את המילים כתב רבי יצחק הוטנר, הוא היה רם בראש ישיבה בלייקווד, הוא כתב את המילים האלה על פי ספר חרדים. המילים שמוכרות לנו זה בלבבי משכן אבנה להדר כבודו, ומשכן מזבח אסים לקרני הודו, ולנר תמיד אקח לי את אש העקדה, ולקורבן אקריב לו את נפשי, נפשי היחידה. את המנגינה כתב רבי שמואל ברזיל, זה שיר מאוד מוכר. צירפת אותו גם בתקליט שלי, כי מאוד אהבתי אותו. בלבבי משכן אבנה להדר כבודו, ומשכן מזבח אסים לקרני הודו. בלבבי משכן אבנה להדר ולנר תמיד אקח לי את
כאן מזבח חסים לקהל מהודו לבבי משכן אמת לדעת כבודו ומשכן מזבח חסים לקהל בלבבי משכן אבנה, מילים רבי יצחק הוטנר, הלחן של רבי שמואל ברזיל. כמה נקודות מעניינות, כשאני יוצאת את הדיסק הראשון שלי, הזכירה נגינתי בלילה, שכמעט כולו ניגוני חבד, הוספתי גם את זה, הרגשתי שאני מרגישה צורך לשים אותו בתקליט, אני מצד אחד פשוט מאוד אהבתי אותו, ובגלל שאהבתי אותו, רציתי אותו שם, היה לי עיבוד נחמד ללהקה, אבל התברר, התקליט יצא לכבוד י' א' ניסן, והתברר אחר כך, שהרבי מלובביץ' היה חברותה עם רבי יצחק הוטנר. אני לא ידעתי את זה, כי הרגשתי שהרבי ביקש שהניגון הזה יהיה בתקליט. עכשיו, אם הרבי היה חברותה עם רבי יצחק הוטנר, הוא בטח ידע קצת חסידות לפחות, אני לא יודעת אם הוא למד חסידות או לא, אבל בחסידות מדברים על ארבע מדרגות של הנשמה. נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. יחידה ליחדך, זה המדרגה הכי גבוהה של הנשמה, שתמיד מחוברת לעולם האצילות, לנפש האלוקית, היא תמיד מחוברת למעלה למעלה, עם הכוח של הקדוש ברוך הוא שנקרא סובב כל העולמים, לא מה שממלא את העולם, מה שסובב את העולם, שזה משהו מאוד מאוד לא קשור לעולם הגשמי, יש לנו חלק בנשמה שתמיד מחובר עם אלוקות, וזה היחידה. אז לקורבן אקריב לו את נפשי, נפשי היחידה, מזכיר לנו קצת דיבורי חסידות. אבל בעצם המילים לקוחות מתוך ספר חרדים, לקח שנים עד שיסלח לי מצקול את המקור, לניגון הזה, למילים של הניגון. המילים בספר חרדים אומרות ככה, שלחתי את זה בקבוצה למי שחברה בקבוצה. בתוך ליבי משכן אבנה לו להדר זיוו, קורבן תקריב לו נפשי היחידה. זה המילים של, של הספר חרדים, אני אקריא עוד פעם. בתוך ליבי משכן אבנה לו להדר זיוו. תעשי לי כאן מיד עכשיו. תודה. בתוך ליבי משכן אבנה לו להדר זיוו, קורבן תקריב לו נפשי היחידה. עכשיו, זה לא מתאים עם המילים של השיר, רבי יצחק הוטנר ייפה אותו ועשה אותו מאוד, יותר מתאים, אבל יש מנגינה אחרת ששר אותה לפני הרבה שנים, אני לא יודעת אם זה במקור, שרו עם המילים האלה, מי ילביש אותם. אם תחפשו באינטרנט, אני אשלח את זה בקבוצה גם בעזרת השם, יש הקלטה של רבי דוד ורדיגר החזן, רבי דוד ורדיגר, שר במנגינה מאוד יפה, את הניגון הזה. כשאני שמעתי את המנגינה הזאת, אמרתי, וואי, זה שיר שלא שמעתי אותו שנים על גבי שנים, שיר שאני מאוד אוהבת. אני אנגן לכם אותו, הוא נופיע באינטרנט בשתי גרסאות. אחת זה רבי דוד ורדיגר, שר את זה עם בליבי משכן אבנה לו, בתוך ליבי משכן אבנה לו. והגרסה השנייה, נעשה אחר כך, עם הבן שלו. Oh,
השיר הנפלא הזה? אתם בטח מכירות יותר את הגרסה היותר מוכרת, גם שאני מאוד מאוד אוהבת אותה, ככה אני הכרתי את זה, מי ששר את זה ככה זה הבן שלו. מכירות מישהו שהוא הבן של דוד, מרדכי בן דוד, מרדכי בן דוד ורדיגר הוא הבן של החזן, רבי דוד ורדיגר. אז הוא שר את זה עם מילים אחרות. עדיין זה גרסה כמעט זהה למה ששרנו קודם. אחת שאלתי מאת השם, אותה אבקש, אותה אבקש. אחת שאלתי מאת השם, אותה אבקש, אותה אבקש. אני לא רוצה להמשיך, אני רוצה לעצור כאן רגע. למה? כי אני, הפריע לי כששמעתי את ההקלטה הזאת, אמרתי, חסר לי משהו בשיר, חסר לי משהו שאני זוכרת בתור ילדה, שבחלק הראשון של השיר הוא נגמר למעלה עם איזה ערגה כזאת. עולה למעלה. איפה זה? למה הם לא שרים את זה ככה? לא האבא ולא הבן? אמרתי, אני זוכרת את זה אחרת. ואז קיבלתי הקלטה של חסיד זקן שר, לא כתבתי לי מה היה שמו, אני צריכה זה, ודמנו על זה בקבוצה של הניגונים, מאיפה הניגון הישן זה? חשבתי שסתם ניגון שיר עם כזה, שמאיפה הגיע, אני לא יודעת איזה... והתברר שהניגון הזה מאוד עתיק, מאוד עתיק. היה ויכוח אם זה של רוז'ין, אולי של רבי ישראל מרוז'ין עצמו, זה מסביר את זה, למה זה כל כך עמוק? לא, זה חסידות הזאת, חסידות הזאת, חסידות הזאת, היה ויכוח שלם בקבוצה. בסוף, ההחלטה הייתה שהתלמידים שרבי אורי מסטרליסק הביא את זה איתם, כשרבי אורי נפטר, הם הביאו את זה איתם מסטרליסק לרוז'ין. כנראה שהניגון הזה הוא של רבי אורי מסטרליסק בעצמו. אז זה מסביר למה הניגון הזה כל כך עמוק ויפה. למה מביאה את זה היום? אז קודם כל, בליבי משכן אבנה, קשור עם פרשת שבוע. כי כתוב, עשו לי משכן ושכנתי בתוכם, בתוכו לא נאמר, אלא בתוכם, בתוך כל אחד ואחד. אז כל העניין של לבנות משכן בתוך הלב, ששם בעצם יש את הנשמה האלוקית נמצאת בתוך הלב, הפינטלייד, הנקודה הפנימית של יהודי, שאותה הוא לא יכול לאבד, שאותה אי אפשר לטמא אף פעם. לכן בבוקר אנחנו אומרים, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים שהחזרת בי נשמתי, מי זה מדבר? זה אני, שהחזרת בי את הנשמה. אז, אבל בעצם מי שמדבר זה הנשמה הבהמית, שאומר שתודה שהחזרת לי את הנשמה האלוקית. אבל מתי אומרים את זה? אומרים את זה איך שמתעוררים מהשינה, לפני שנוטלים ידיים אפילו. זאת אומרת, בכל מצב שיהודי נמצא, לא משנה מה, התומעה לא יכולה להגיע, הרי נוטלים ידיים בשביל להוריד את הרוח תומעה, התומעה לא יכולה לטמא את הפינטליד, את הנקודה הפנימית של יהודי, את זה התומעה לא יכולה לגוע בה, זה הנפש האלוקית הזאת, הנפשי היחידה, ולכן כל כך מתאים הדבר הזה. אבל גם, אחת שאלתי מה את השם, אותה אבקש, שבתי בבית השם כל ימי חיי, אז זה גם מבפנים, גם מבחוץ. אנחנו רוצים להיות שם, בתוך הקדושה, לשורות בקדושה, כל הזמן. עכשיו תקשיבו לגרסה של החסיד הזקן ששר את זה, יש כל כך הרבה סלסולים מתוקים, וגם את העלייה היפה הזאת, שכל כך רציתי שיהיה. ועוד דבר. בגרסה הזאת יש שלושה חלקים, לא רק שניים. קטנת השלג עוזרת לנו. בגרסה הזאת יש שלושה חלקים. ומתברר שמה שהם לקחו בתור החלק הראשון לניגון ומה שהם שרים אותו כל הזמן, בלי העלייה הזאת, זה החלק השלישי בעצם. כן קיים בשיר, אבל זה בתור החלק השלישי. החלק הראשון הוא שונה.
לא נמאס לכם, תצטרפו אל השיר. אחת שאלתי מאת השם, אותה בקש, אותה בקש. אחת שאלתי שילבנו את המילים הנפלאות עם המנגינה הנפלאה מרבי אורי מיסטרליסק, אחת שאלתי. עכשיו, צעד הבא, אני שומעת את הניגון היפה הזה ששנים לא שמעתי וזכרתי שמאוד מאוד אהבתי אותו, וכל כך שמחתי לקבל אותו חזרה ועוד לדעת שיש לו מקור כל כך עמוק מרבי אורי מיסטרליסק. ואז נזכרתי בניגון חב"ד, אמרתי, רגע, זה נורא מזכיר לי, הסלסולים שנורא מאוד מזכירים לי, ניגון חב"די, שלא הכרתי אותו הרבה זמן, ופתאום שמעתי אותו, אמרתי, רגע, זה... הוא נקרא ולאחל, ולאחל זה ולאח קטן, הוא בא מניקולייב, ניגון שין וו בספר ניגונים, 306, ניגון מאוד מוזר, הוא נשמע קצת רומני, בולגרי כזה, יש לו מקצב של 7 חלקי 16, לפעמים 6 חלקי 16, הוא הולך ככה. חלקי 16, מקצב של 7, זה כזה רוקד, קשה קצת לנגן. הוא מופיע בתור ניגון דבקות, הוא דווקא מהיר ומאוד ריקודי. אני אמרתי שאני מרגישה שזה הבן דוד של הניגון הקודם, הניגון של רבי אורי מיסטרליסק. אולי זה כאילו שהחסיד שמע את הניגון ההוא ופתאום בא לו לרקוד בגלל להשתפך עם הנפש שלו. אתם הרגשתם שזה דומה, שהם מדברים ביניהם. אז זה ניגון אחד. עד כאן פרשת שבוע, מכאן לב מלא שמחה. אמרנו שאנחנו עושות את הניגונים של שמחה בספר הניגונים. לפי הסדר, הגענו פעם שעברה לניגון קופנון. אתם אמורות להזכיר לי, נכון? ניגון קופנון הגענו בשבוע שעבר. ניגוני שמחה. גם לניגון הזה יש סיפור מעניין. אני זוכרת אותו מילדות בתור שיר של שמחת תורה, ואפילו יש שם של מחבר שלו, ורשבסקי, או שקוראים לו אחד שהיה כנראה קלזמר, בעל ניגון, לא יודע, מישהו ברוסיה שכתב אותו, אבל פה מופיע בתור ניגון חב"ד. אז אני לא יודעת אם ורשבסקי הזה שמע את הניגון חב"ד,
עשה איזה ניגון, או שחבד, שמעו את הניגון של ורשבסקי, ואהבו אותו, ואימצו אותו. עד שלא נפגוש ידענים שיגידו לנו, אנחנו לא יודעים. לא כתוב עליו כלום, רק ניגוני שמחה. אז בואו נעשה... יש עוד משהו לפורים, בסוף. תזכירו לי, יש בסוף עוד משהו. בסוף לפני הסוף, יש לי עוד משהו נחמד לפורים. אני מכירה אותו בתיום טוב לנו, חג שמח, ילדים לגילנה. אבל תשמעו איך זה נמצא בספר הניגונים של חב"ד. חמישים בספר הניגונים, מוכר וידוע, אבל הוא מופיע בתור ניגון חב"ד. בוא נעבור לניגון קוף נון א', 151. גם מאוד מוכר, נפח לאיזה... למוטו בחב"ד, לקחו ושמו עליו מילים כל כך יפות. באתי לנגן כמו ששרים במקום לשיר כמו שמנגנים. ועכשיו אחד שניגענו אותו המון פעמים במפגשים שלנו, אני מאוד אוהבת אותו. הוא נכתב בתור ניגון שמחה ללא מילים, אבל שמו עליו לפחות שני סטים של מילים. אחד מהם זה אשרינו מה טוב חלקנו, וגם שרים אותו בהלל, להללות השם כל גויים, שפכו כל העמים.
בכוונה נתגלתי בהתחלה מתוך התווים לראות מה ההבדל בין הגרסה שאנחנו מכירים לבין הגרסה פה. הבדלים קלים בלבד. הגענו לניגון קוף נון ג' 153, ניגון שמחה, גם מוכר, אהוב, שמח. לא, לא כל כך מוכר דווקא, חשבתי זה אחד אחר. זה היה במז'ור, לא במינור. בלטו. בוא נתחיל אותו מההתחלה. התוודות שאני באמת לא מכירה את הניגון הזה. זה היה מה שנקרא פרימה ויסטה, קריאה מהדף. אז התבלבלתי כמה פעמים. אני חשבתי שזה דומה לניגון הבא, קוף נון ד' 154. שמחה, קוף נון דלד. ניגון שמחה מאוד מפורסם, קוף נון ה' הוא ניגון שכתב אותו רבי אהרון חריטונוב, 155 בספר הניגונים. הרבה פעמים שיירים אותו בתור ניגון אחרי המאמר. היום ניגון אחרי היחידות, עכשיו יש לו ניגון אחרי המאמר. Thank you.
ניגון קופנון היי. בוא נעבור לאחד הבא. אנחנו החלטנו שאנחנו נקדים ניגוני שמחה בספר ניגונים, לפי סדר. זה מה שעושים השנה, פעם אחרת אולי נבחר משהו אחר. אבל יש לנו כמה שבועות של אדר, בוא ננצל אותם. הניגון הזה מעניין. גם שמו עליו מילים בתפילה, מישהי מכירה? איזה ניגון, איזה מילים? שמו עליו את כל אדון על כל המעשים. עכשיו, המעניין בניגון הזה, זה ניגון חמוץ מתוק. קודם כל, קשור עם התניה של היום. כתוב, בכל עצב יהיה מותר, כי אחרי העצב, אחרי הביטוש שהתניה דיבר בימים האחרונים, בחלקים שלמדנו, שצריך לכעוס על הנפש הבהמית שמפריעה לנפש האלוקית להתבטא, לאש הזאת שבפנים שרוצה לבעור, וצריך לבטש אותה עד עפר, וצריך לרדת עליה, וצריך להבין כמה אנחנו קטנים, וכמה אנחנו לא במצב כמו שאנחנו חושבים את עצמנו. אבל אם עושים את זה יותר מדי, אפשר להגיע לעצבות. אז האדמו"ר הזקן אומר, קודם כל, זה לא עצבות, זה מרירות, זה משהו אחר. יש הבדל מאוד גדול בין עצבות למרירות. חשבתם פעם? המילה עצב באה מילה כמו בול עץ. אם אתה בעצב, אתה לא רוצה לעשות כלום, אתה יש לך דיכאון, אתה אומר, יש לי תירוץ טוב, לא לעשות יותר, ובן אדם שהוא בדיכאון אומר, לא רוצה לעשות את כלום. אבל מרירות זה להתמרמר, זה כמו מאי חמרמרו, זה משהו אקטיבי, זה אומר, אני לא עושה מספיק, אני חייב לעשות עוד. זה מעורר אותך לעשות יותר ויותר. אז זה מרירות. אז אומר אדמו"ר הזקן, בכל עצב יהיה מותר, בכל עצב יהיה מותר, כלומר, אחרי העצב מגיעה שמחה. זה כמו יתרון האור מן החושר, ועוד אומר אדמו"ר הזקן, בעצם אין לנו בעיה, בלב יש לנו תמיד שניהם ביחד. יש לנו גם את העצב, זאת אומרת, המרירות, וגם את השמחה, בו זמנית. הוא לא מזכיר את זה בפרק הזה של תניא, בפרק אחר הוא מזכיר את הציטוט מהתניא, בחיית תקיעי בליבי מסתרדה, וחדווה תקיעה בליבי מסתרדה. עצב תקוע בלב מצד אחד, וגם חדווה תקועה בלב מצד שני. בו זמנית, שניהם. פעם היה שיעור שנתן הרב גינסבורג, עכשיו בדיוק יש קמפיין שאוספים כספים לארגונים של הרב גינסבורג, כדי שאפשר יהיה להפיץ עוד יותר את האור הזה הנפלא של השיעורים השבועיים והחוברות שיוצאות כל שבוע. יש חוברות נפלאות שממש ממש פילי פלאות. אפשר לקבל, לראות באתר שלהם המון המון גלולי תורה שמשבחים את הדבר, החוברת הזאת שהיא מדהימה. אני מכירה את הצד של הניגונים, אני משתפת איתכם לפעמים, אני מנגנת את הניגונים שלו, אני יודעת שזה מעיין המתגבר פלאי פלאים כמה ניגונים שהוא הולכים, כבר יותר מ-400 ניגונים. אנחנו גם יש לנו תודה מאוד גדולה לבית מדרש שלהם, לבית מדרש נשמתה, שמארחים את הסרטון השבועי שלנו, בחינם, אצלם באתר, בערוץ שלהם, וגם הם עורכים את זה כל פעם אחרי השיעור, אם יש בעיה של סאונד, הוא משפר את הסאונד. תדעו לכם, עובד על זה קשה, ובינתיים הכל היה בהתנדבות, אפשר בהחלט לתרום להם, מי שמוכן לתרום לנשמתה, אחר כך אני אתן לכם את הקישור כדי להגיע לזה. לא משנה באיזה צורה תורמים, אבל אפשר בהחלט לתרום להם. ולמה הזכרנו את זה? אחד השיעורים של הרב, הוא מדבר, יש שאלת מיליון הדולר, כמו שאומרים, מה מאפיין מוזיקה יהודית? מה זה מוזיקה יהודית? במה זה מוזיקה יהודית ולא מוזיקה גויית? אנחנו הולכים לדבר בקשר לאדר, יש כמה ניגונים של גויים שהגיעו לתוך הניגונים שלנו, זה מאוד מעניין. אולי נעשה את זה דווקא בשבוע הבא. נדבר על תחפושות, אז נדבר על הקשר בין ניגונים האלה. אבל הוא אומר ככה, מה מאפיין ניגון יהודי? אז הוא אמר, מה בכלל מאפיין יהודי? אז המשפט הזה שחדווה תקיעה בליבי מסתרדה, ובכי תקוע בלב בצד שני, בו זמנית, יש גם בכי, גם עצב. רוב הניגונים השמחים שאנחנו הגענו עד היום, כלומר היום שהגענו קודם, הם כתובים בסולם מינורי. ניגון שמחה. האחד דווקא היה ומשמח. גם מינור. מינור, המון, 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 המון ניגונים. המודוס הזה החסידי, שהוא קרוב לסולם שנקרא אהבה רבה, או לחיג'אז אצל עדות המזרח. אבל המון מהניגונים השמחים דווקא, הם כתובים בסולם מינור. זה מאוד מעניין. הוא אומר, אפשר לדמיין את זה כמו ל"ג בעומר במירון, שבפנים זה כמו יום כיפור, יש בכי בפנים, אבל בחוץ,
יש שמחה גדולה כמו שמחת תורה. בפנים זה יום כיפור, בחוץ שמחת תורה. אצל הקדוש ברוך הוא יש שני פסוקים. אחד שאומר, כי עוז וחדווה במקומו. עוז וחדווה במקומו, זאת אומרת שאצל הקדוש ברוך הוא תמיד שמחה, ואם זה לא, אם זה לא שמחה, זה לא צד של הקדושה. כן, היצר הרע הזה שמנסים לנסח אותו, זה גם כן בחלק היומי של התניא, של היום או של מחר, שהסטרא אחרא, היצר הרע, הצד השני, הוא לא בשמחה, הוא מנסה להפיל אותנו דווקא לעצבות, אבל אנחנו צריכים דווקא להיות בשמחה בזמן של עבודת השם, בוודאי שבשעה של התוועדות, אבל באותו זמן הקדוש ברוך הוא אומר, במסתרים תבכה נפשי. יש גם עוז וחדווה במקומו, אחרת זה לא קדושה אם אין שם השמחה, באותו זמן במסתרים תבכה נפשי. אז אם אנחנו עושים ניגון עצוב, ניגון געגועים, הוא אף פעם לא עצוב לגמרי. למה? כי אנחנו יודעים שיש לנו את הקדוש ברוך הוא. אנחנו יודעים שאנחנו מתגעגעים אל משהו כל כך גדול ונפלא, אז הגעגועים הם לא של עצב, הגעגועים זה ערגה, זה משהו אחר. ואם אנחנו מאוד שמחים, אנחנו אף פעם לא שמחים לגמרי. למה אנחנו לא שמחים לגמרי? כי אנחנו עדיין בגלות, ובית המקדש עוד לא נבנה, ואנחנו עדיין רחוקים מהשם. אז תמיד יש את השילוב הזה של העצב והשמחה, זה מה שמאפיין ניגון יהודי. אז תשמעו את הניגון המדהים הזה. יש לו חמוץ מתוק, רגע מינור, רגע מז'ור. שמחה, קוף נונבב, 156, ששרים עליו גם את קל אדון. שמעתם את החמוץ מתוק? רגע מינור, רגע מז'ור, אני התבלבלתי באמצע, כי הוא הזכיר לי את הניגון של... אז כמעט שלחתי להמשך של הניגון ההוא. קורה. ניגון אחד, אפשר לעשות שרשרת פורים, שניגון אחד גולש לשני, זה יכול להיות מאוד מצחיק. יש לנו זמן, קוף נונזיין. ניגון שמחה. פרשת שמות, ויותר נכון זה הפרשת בערה, אני חושבת שדיברנו על העניין של עצמי. העצמי זה ש... עוד פעם, הפינטל העיד, הנקודה העצמית של הנשמה, מתבטאת בזה שחוזרים על צליל אחד כמה וכמה פעמים. גם המקום של ה... אמרנו
שזה כמו מנואלה שרוצה להתעצם ולהגביר את ה... להתעמק במשהו, זה גם כן על אותו צליל, זה מופיע בהמון המון ניגונים, וגם ההתחלה של הניגון. שוב, מסביב את אותה נקודה הזו, ומביע את, את הנפש, את העצמי. בואו נעשה את זה שוב. יש לנו עוד שניים בסדרה הזאתי, בואו נעשה אותם. כן, מי שרוצה לדבר יכולה, אני גם שמחה לראות את מי שמסכימה לראות את פניה, זה מאוד עוזר לראות שאני מדברת על אנשים. סולם לא הכי נוח לנגן, התבלבלתי באמצע, לא נורא. כי בשמחה תצאו, וקשרת לנו ט"ו בשבט. כי בשמחה תצאו, ובשלום תובלון, ההרים והגבעות יפצחו לפניכם רינה, וכל עצי השדה עמך וכף, זה בזמן של הגאולה. הטבע כל כך ישמח לגאולה, הוא ישיר איתנו. בשלום תובלון, ההרים והגבעות יפצחו לפניכם רינה, וכל עצי השדה עמך וכף.
עגולים כנגד בינה כנראה, הוא עגול ועגול ועגול, לא רוצה לגמור. אני גיליתי השבוע, שוב, בזכות הקבוצה הזאת, שיש כי בשמחת תצאו ישן שאני זוכרת מילדות ולא ידעתי מה המקור שלו, אז לא שרתי אותו. מתברר שכנראה שהוא של רבי מאיר שפירא מלובלין, זה שכתב את הדף עיני. בינינו בטח זוכות את זה, גם כן מילדות, לא? של הרבי מאיר שמחה, מאיר שפירא מלובלין. מעניין. הבטחתי לכם שאני אשאיר טיפה זמן בסוף לעשות לכם עוד ניגון מעניין. אתם בטח מכירות את הניגון הזה. אתם לא יודעות שהמקור שלו הוא כנראה או בויאן, או בויאן מגיע מחסידי רוז'ין. אז או שזה מחסידות רוז'ין, או שזה מבויאן. בכל אופן, שיר מוכר. המקור לשיר הידוע של חג פורים, חג פורים, חג גדול לילדים, שלוין קיפטיס לקח את הניגון הזה, ובדרך כלל מה שהיה קורה, כשהיו לוקחים ניגון ישן, היו לוקחים לו רק שני חלקים מתוך היותר חלקים שהיה לו. עד היום דרך אגב, זאת נטייה, אם תשימו לב לניגונים שמתגלגלים ברחוב היום, המלחינים של היום לא כותבים יותר משני חלקים לניגון. הם לא חושבים שהקהל יש לו זיכרון מספיק ארוך לזכור יותר משני חלקים, לא סומכים עליו. או שאומרים שהקהל יהיה לו משעמם, הוא יברח לפני החלק השלישי או הרביעי. אבל כמה שהיום אנחנו כותבים, הנה, פה יש שלושה חלקים, ואחרי החלק השלישי חוזרים לחלק השני. תדעו לכם שהמון ניגונים חסידיים בנויים ככה בכוונה. מה זה מזכיר לכם? הולכים מא', ב', ג', ב'. מה זה מזכיר לכם? צורה של ארבע חלקים. ראשון, עובר לשני, עובר לשלישי, חוזר לשני. זה צורה של שם השם, שם הוויה. י', ק', ו', אוקיי, okay, ולא במקרה, ככה אומרים, שהחסידים שרים המון פעמים ניגון של שלושה חלקים, חוזרים לחלק ב'. אז זה היה חג פורים, במקום להתחיל עם מי שנכנס, בוא נגמור עם מי שנכנס אדר, שכנראה דרך אגב מקורו לא יהודי. Thank you.